לא 4. 3, 4. לא רוצה הלוואה שמנה של 20% ריבית לאיזה 100 שנה, תנאים מצוינים למשכנתה נוחה עם קרן לפנסיה ונקודות יציאה. אני לא רוצה לקבל החלטות, לקחת אחריות, להתחשב בנסיבות, לדעת מה אמרו אתמול בחדשות, אנשים קטנים עם בעיות גדולות. אני לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר, לא רוצה את הבוס על הראש, 2 מכוניות וילדות 3, ועד הבית, משמר השכונה, לריב עם השכנים ולטפל בגינה. לא צריך להחזיק מניות, לקנות חיים זה לא אומר לחיות, ללמוד להתפשר ולעגל פינות, המון מציאות אבל אין חלומות. לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר, לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר. לפני שעה קלה היינו רחוקים, עכשיו יש הקלה גדולה, בוכים וצוחקים, כי זה חיבור של נשמות, זה קשר אמיתי, ותחושות טובות חמות מלוות אותי. כמה טוב שנפגשנו, מה אני בלעדיכם, יחד התרגשנו, כל זה בשבילכם. כמה טוב שנפגשנו, כאן פנים אל פנים, השירים שאהבנו, תודה על השנים. אתם איתי בכל מצב, מלווים אותי, מביט באור לבכם עכשיו, אור שהולך איתי, כי אתם נותנים לי כוח לתת לכם שמחה, את לבכם אליי לפתוח לי רווחה. כמה טוב שנפגשנו, מה אני בלעדיכם, יחד התרגשנו, כל זה בשבילכם. כמה טוב שנפגשנו, כאן פנים אל פנים, השירים שאהבנו, תודה על השנים. לפני שנפרדים אוספים את השירים לזמן שעוד יביא לכאן ימים מאושרים. יום חדש עלינו יאיר שמיים בהירים, וביחד עוד נשים, עוד נשים את כל השירים. כמה טוב
נפגשנו, כל זה בשבילכם. כמה טוב שנפגשנו, כאן פנים. מה רשע על הקיר? מי החיילת הכי טובה בעיר? מי באה כל יום ב7:30? הראשונה מבין העובדות והעובדים. מי הולכת אחרונה? וסוגרת פה את כל הדלתות בחומה. מי נשארת פה גם אחרי 6? לפעמים עד 7. מי מחכה לשחרור כמו נצח. אבל אתה יודעת מה? חשבתי לעצמי. מה יקרה כאשר אני אשתחרר? האם זה יהיה כיף, אבל אולי לא? האם זה יהיה נחמד, אבל אולי מדכא?